הראשונה, לוזברג, אופנוע חדשני, מהפכני, עושה הכל בשביל להיות שונה. אולי הוא באמת שונה. לוזברג 450, מודל 2008, אופנוע חדש לחלוטין עבור הקהל בארץ, ואני עכשיו מעוניין להכיר לכם את האופנוע המדהים הזה. בואו, תצטרפו אליו. נתחיל קודם כל באחד המאפיינים של לוזברג לאורך כל השנים. מאפיין הראשון הוא שתיבת האוויר נמצאת, כמו שאתם רואים, כאן למעלה. איפה שבדרך כלל נמצא מחל הדלק, כאן נמצאת תיבת האוויר. היתרון בכך שמעבר הצליחה של הכלי הזה הוא בערך ב-30 סנטימטר, גבוה יותר מכל שאר האופנועים. שלדת הזנב, כמו שאתם רואים, כולה עשויה מפלסטיק. פלסטיק קשיח מאוד, זו שלדת הזנב, זה החלק התחתון שלה. אין כאן שום חלק מתחתי, כל זה לטובת חיסכון במשקל. מחשב ההזרקה, אין פה קרבורטורים. האופנוע מוזרק דלק, מערכת ניהול מנוע ממוחשבת באופנוע שטח. זה דבר שכבר ראינו בעבר, אבל לא אצל יצרן רציני כמו לוזברג. מרווח הגחון של האופנוע הזה הוא מרווח גחון שמאפשר טיפוסי סלעים ומדרגות ברמה שלא הכרנו עד היום.